שלום אהובים, מה שלומכם? היום ה-29 לנובמבר 2020, אנחנו עוד רגע מסיימים עוד חודש ועוד שנייה אפילו נגמרת השנה המטורפת הזאת שהייתה לנו עם המון תהפוכות והמון שינויים והמון למידה. אני רקפת בקה מוזס, אני מדריכה רוחנית מעשית, ואנחנו כאן כל יום ראשון לקבל את המסר השבועי וגם היום, ותכף אנחנו נלך לשמוע אותו. בשבוע שעבר דיברו איתנו על להיות באהבה ללא תנאי לעצמנו, וממש לשים לב מתי אנחנו מצליחים לעשות את זה ומתי לא, ואני מקווה שהצלחתם. וכמובן שאנחנו לא נסיים את העבודה הזאת כאן, וכבר אמרו לי היום שהמסר יהיה קשור להמשך התהליך הזה. כמובן, אנחנו פשוט בעבודה של דרך מדהימה שאנחנו עושים, זה שלב על שלב על שלב, ותכף נקשיב למסר. השבוע הזה יש היום את המסר, מחר יש לייב בשעה 12 עם יעל אורי המקסימה, בנושא של שירת מהות, על המשמעות של הקול שלנו, ואתם מוזמנים לצפות, הולך להיות מאוד מעניין, לקראת פסטיבל שהולך להיות בשבוע הבא. ויש ביום שלישי ב8:30 בבוקר את לייב חדשות המלאכים, ויכול להיות שיהיה עוד לייב נוסף ביום חמישי ב10:30, אני אעדכן על זה. ובקיצור, יש לנו המון עבודה. היום מתחיל תהליך של מתחברים, של פתיחה לזוגיות מופלאה, וביום שלישי מתחיל תהליך של מתחברים לאהבה עצמית. בקיצור, אנחנו עושים הרבה עבודה, וטוב שכך, כי ככה צריך, ובשביל זה אנחנו פה. אז אתם מוזמנים לעקוב ולהתחבר גם לתהליכים. וטוב, בואו נלך לראות מה המסר שלנו להיום. אוקיי. אני רקפת דורשת לקבל את המסר ממקור גבוה ואמין בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שהמסר יהיה מובן לנו ויפעל לטובתנו העליונה. תודה. שקט, ברכה ושמחה מהדהדים כעת מאיתנו אליכם. אנו האימהות, רחל ולאה, הגענו לכאן על מנת לבשר לכם על תהליך הבריאה אשר נוצרו כעת בתוככם, אשר נוצרו כעת בעולם שלכם, אך מתחילו מבפנים. בימים אלו בהם בוראים אתם את העולם החדש בכל רגע ורגע, בכל שבריר שנייה, גם כאשר נדמה לכם שהדברים אינם משמעותיים, אנו כאן על מנת להסביר לכם את תהליך הבריאה. כפי שידוע לכם, אנו, האימהות, נושאות בקרבנו, ברחמנו את ילדינו, ולמעשה יוצרות תהליך בריאה בתוך גופנו. אנו ביקשנו זאת להגיע אליכם היום על מנת להעביר לכם את המסר הזה, מאחר והיה חשוב לנו שתתחברו לאנרגיית הבריאה עצמה. אני האם רחל אשר דוברת כעת אני, מבקשת לומר לכם כי תהליך הבריאה הוא פרי של אהבה, הוא תוצר של אהבה, הוא תוצאה של מעשה האהבה אשר נבחרו בראש ובראשונה בתוך לבכם. כאשר כמהים אתם לילד, כאשר כמהים אתם לבריאה חדשה. אני אקביל את תהליך זה לתהליך יצירת העובר, אך עליכם להבין שאין מדובר רק על עוברות, אלא על כל דבר אשר נברא ונוצר ומתקיים בעולמכם. תהליך הבריאה הוא תוצר של אהבה, ועל כן חשוב לנו שתדעו כי האהבה אשר מתקיימת בלבכם היא אשר יוצרת ובוראת את הדבר אשר אתם מבקשים בחייכם. כאשר כמהים אתם לילד לפני שהוא נוצר, לפני שהוא מגיע לתוך רחם האם, ליבה קמה אליו. הנשמה שלה כבר יוצרת קשר עם נשמתו ומבקשת ממנו להגיע ולהופיע בחייה. ואותה נשמה אשר מתבקשת היא לרדת, בוחרת האם אכן נכון לה הדבר להגיע בזמן זה. וכך אתם חווים זאת כי הגיע הזמן והגוף שלכם מרגיש כי מהותו משתנה וברצונו כעת לברוא דבר חדש. כפי שאמרתי, אין הדבר הוא רק מתבטא בילדים, בעובר, כי אם בכל דבר אשר מבקשים אתם ליצור בחייכם. מבקשת אני שתדעו כי כאשר אתם אכן מדויקים בבחירתכם, ואכן מדייקים עמכם את זמן הבריאה, ומבקשים מעצמכם להיות בבריאה מתוך אהבה, אז אכן הדברים נוצרים בקלות רבה, וכן גם בשפע רב ובשמחה רבה מגיעים הם אל העולם, ואכן יוצרים בלבכם ובגופכם ובחייכם את השינוי המבורך. אני שומעת את שאלתך רקפת כיצד אנשים אשר חווים קושי להיכנס להיריון מבקשים את הדבר הזה, ותכף אענה על כך, לא אני אלא אחותי. מבקשת אני כעת להסביר כי כאשר אתם ממוקדים באנרגיית האהבה ללא תנאי, אז אכן בוראים אתם את הדבר אשר נשמתכם מבקשת.
אך כאשר בוראים אתם דבר מה מתוך אנרגיית הפחד, למעשה שמים אתם אל מול עיניכם את אותם הדברים, אותם השיעורים אשר נשמתכם ביקשה לעבור. כאשר מצליחים אתם להתחבר לאהבה ללא תנאי, אז אתם אכן מדויקים בדרך שבה בוראים אתם את חייכם. כאשר מתחברים אתם אל אנרגיית הפחד, כי אשר גם היא חלקה בתוך האהבה ללא תנאי, אז נותנים אתם לעצמכם את האפשרות ללמוד, להתגבר, לגדול, ואכן ליישם שיעורים רבים. אך אנו מבקשות מכם בזמן הזה, להיות בהבנה כי הגיע הזמן לברוא מתוך האהבה ללא תנאי. ועל כן מבקשת אני, האם רחל, מכם, לשאול את עצמכם בשבוע הזה, האם הדברים אשר בוראים אתם כעת בחייכם, אשר יוצרים, לא רק תינוקות כמובן, האם הם אכן נבראים מתוך אהבה ללא תנאי לעצמכם, או האם זה מתוך הכרח? פעמים רבות יוצרים אתם בתוככם את המחשבה כי חייבים אתם לעשות דבר מה, חייבים אתם לבצע יצירה מסוימת, לברוא דבר חדש בעולמכם מתוך הכרח, כי הגיע הזמן, כי לא יהיה זמן אחר, כי לא תהיה אפשרות אחרת. כי אתם מרגישים לחץ חיצוני ולפעמים גם לחץ פנימי שלכם. ומבקשת אני מכם בשבוע הזה לשאול את עצמכם, האם אתם אכן בוראים דבר זה, כל דבר שהוא, מתוך אהבה ללא תנאי לעצמכם, או האם בוראים אתם זאת מתוך פחד? מבקשת אני שתשימו לב ושימו מראה זו אל מול עיניכם, ותבדקו עם עצמכם את אותה השאלה בכל תחומי החיים שלכם. וכאשר דבר מה נברא מכם מתוך הפחד, אני רוצה שתבקשו מעצמכם לשאול את עצמכם, האם ניתן לשנות את זאת הבריאה כך שמקורה יהיה מתוך אהבה ללא תנאי? ואם התשובה היא לא, האם ניתן לשחרר את הרצון והצורך ולא לברוא מתוך הפחד? אנו רוצות שתדעו כי בריאת העולם עצמה נבעה מתוך שקט, לא מתוך רעש, לא מתוך פחד ולא מתוך צורך, אלא מתוך רצון ואהבה גדולה לברוא את העולם. וכך גם אתם בכל בריאה אשר עושים אתם, בוראים את העולם שלכם מתוך אותם היכולות הקיימות בנשמתכם. אך בידכם, בשונה מהדרך בה אלוהים בורא, בידכם אפשרות לבחור האם לברוא מתוך הפחד או מתוך האהבה. תהליך הבריאה תמיד מחובר הוא לאהבה ללא תנאי, אז מבקשת אני מכם לבדוק זאת בתוככם, ולשנות את דרככם במידה ואין כך הדבר. תודה לכם אשר הקשבתם למסרנו זה. וכעת, אחותי תענה על שאלתך רקפת. הנני לאה, אשר באתי לכאן על מנת לחזק את דברי אחותי, ולהבהיר לכם כי כאשר מפחדים אתם, אינכם יכולים ליצור בתוככם את אותם הדברים אשר מבקשים אתם לחוות. הנני עונה לך על השאלה מאחר ואני אכן הצלחתי להביא ילדים רבים, בקלות, קלות יחסית לאחותי. אך אני ביקשתי לענות על שאלתך וממך לשמוע, מאחר והדברים אשר אומר כעת חשובים הם מאוד. נשים רבות, אנשים רבים מבקשים ליצור דברים בחייהם, כן לא רק ילדים, מתוך רצון פנימי שלהם לתת מענה לצורך עמוק שלהם. אך אותה נשמה אשר צריכה היא לרדת, צריכה גם היא לבחור להגיע בזמן הזה. כאשר רוצים אתם להתחבר לאותה אנרגיה של בריאה מתוך אהבה ללא תנאי, כפי שנתבקשתם כעת, עליכם לזכור כי הצורך איננו דבר חיובי, כי אם האהבה והבחירה היא הדבר הנכון. שימו בצד את המילה הזאת, צריכה, חייבת, אין ברירה אחרת, וראו בתוך עצמכם כיצד בוחרים אתם לחוות התעלות, שמחה וגדילה מתוך אותו אקט של בריאה. וכאשר תוכלו להתחבר לאותו האקט של הבריאה, מתוך אותה שמחה, התעלות וגדילה, אז אותו הדבר יוכל להתקיים בכם בקלות רבה. זהו בדיוק אותו המסר אשר אמרה כעת אחותי, רק במילים אחרות, כאשר את שאלת את שאלתך היה חשוב לי להבהיר זאת. אחותי אשר התקשתה ללדת, הרגישה צורך מאוד גדול להביא תינוק עבור יוסף על מנת להעביר הלאה את שושלת בעלה. אך עלייך לזכור, כי כאשר היא הרגישה צורך, היא איבדה את המהות של האהבה ללא תנאי בתוך בריאה זו.
וכאשר היא שינתה את בריאתה, את רצונה, לצורך לברוא מתוך שמחה ומתוך אהבה לאישה, אז הדבר אכן יכל להתקיים. האם ברורה ההקבלתי? כן, אני רוצה להגיד, ואני אשמח אם תדייקו אותי אם יש משהו שאמרתי לא נכון. כשאנחנו רוצים לברוא מתוך אהבה ללא תנאי, אז יותר קל לנו לברוא, לעומת אם אנחנו מבקשים לברוא משהו מתוך פחד, כי אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים וחייבים. אכן כך הדבר, אך יתרה מזאת, חשוב מאוד לזכור כי כאשר חווים אתם תחושה של מחויבות, ואינכם חווים את תחושת ההתעלות בתוך האהבה ללא תנאי, אז הדבר הוא המשפיע. התחברו לאהבה ללא תנאי, חגגו אותה, שמחו ביכולתכם לברוא מתוך אותה אהבה, ואז תהליך הבריאה יתקיים בשלמותו ובקלות רבה. מבורכת את רקפת, מודה לך אני על שאלתך לדייק את זאת המשימה. העבירו מסר זה הלאה לאנשים רבים, כי תהליך הבריאה חשוב וכעת בזמן הזה. ומקור תהליך הבריאה הוא אקט האהבה. התחברו אליו, התחברו אל האהבה ללא תנאי, וביראו מתוך אותה שמחה, מתוך אותה התעלות, מתוך אותה גדילה. מבורכים אתם, ויהי אור. תודה. טוב, אז מה היה לנו? היה לנו את רחל ולאה, כן, אחותה, שבעצם דיברו איתנו על הבריאה, על היכולת שלנו לברוא מתוך אהבה ללא תנאי. הם ממש אמרו שהבריאה היא אקט של אהבה. הבריאה עצמה, לברוא משהו, הוא אקט של אהבה, וזה מחובר לאהבה ללא תנאי. וביקשו מאיתנו בשבוע הזה לבדוק איך האם הדברים שאנחנו בוראים ויוצרים עכשיו אכן נבראים מתוך אהבה ללא תנאי, ולא מתוך תחושה של הכרח או צורך, אלא מתוך רצון וגדילה והתעלות ושמחה. הם ממש אמרו לנו, תחשבו על זה שכשאתם בוראים משהו כמו תינוק, אז אתם צריכים להיות בחוויה של רצון לגדול, רצון להתעלות, ולא מתוך אני צריך, אני חייב. ואני ביקשתי בעצם דיוק, זה רחל אמרה, ואז אני ביקשתי דיוק לגבי אנשים שמתקשים להיכנס להיריון, אז הם אמרו שגם הנשמה של העובר צריכה לבחור את זה, ושצריך להתחבר לנשמה של העובר, כדי בעצם לחוות את הרצון לגדול, וממש לשחרר את הפחד, שהוא בעצם אומר שהגיע הזמן שצריך, שחייבים, ולשחרר את הפחד בתוך זה. הן אומרות שהרבה פעמים הפחד הוא מהלא נודע, ושכל אימא יודעת שכשנולד תינוק אז היא מגלה דברים חדשים על עצמה, והן אומרות זה לא רק באימהות, זה בכל דרך חדשה שאתם יוצאים אליה, אתם לומדים דברים חדשים על עצמכם, אז אל תפחדו, אלא תהיו מוכנים להיפתח ללמידה הזאת. אז תודה על הדיוק הזה, על התוספת הזאת. אני חושבת שזו משימה מאוד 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 חשובה, ללכת ולבדוק האם מה שאנחנו בוראים עכשיו, יוצרים עכשיו בעולם שלנו, כל אחד כמובן, הם אמרו בכל תחומי החיים, לשאול את עצמנו, האם אני בוראת את זה מתוך אהבה ללא תנאי, לעצמי, לסביבה, או שאני בוראת את זה כי אני מרגישה שאני חייבת ואין ברירה והגיע הזמן, או שמכריחים אותי או משהו כזה. הם אומרים שגם הבריאה עצמה, חשוב שהיא תהיה מתוך אהבה ללא תנאי, היא יכולה להיות גם מתוך פחד, אבל אז היא לא מדויקת, ואז היא בעצם יותר קשה. והם אומרים, אם אתם מרגישים שהתשובה היא לא, שאתם לא בוראים מתוך אהבה ללא תנאי, אז תשאלו את עצמכם, האם אפשר לשנות את זה וכן לברוא מתוך אהבה ללא תנאי,
או שאולי צריך לשחרר את זה. אז זהו, זאת המשימה שלנו לשבוע הזה, תעבירו את זה הלאה, הם ממש ביקשו שנעביר את זה הלאה, הם אמרו בסוף היהי אור, אז אולי כי אנחנו מתקרבים לחג חנוכה, ויש את זה בתרגום לערבית, רוסית ואנגלית, אז אם אתם רוצים שאני אשלח לכם את הכישורים הנכונים לכל דבר, פשוט תרשמו לי בוואטסאפ הפרטי, אפשר גם כמובן לקבל את המסר ישירות אליכם לוואטסאפ הפרטי, יש לי כמה תפוצות כאלה, ואני אשלח לכם, פשוט תרשמו לי ואני אעביר לכם את הלינקים המתאימים כדי שתוכלו להפיץ את זה לאנשים נוספים. חיבוק גדול, שבוע טוב, נתראה מחר בלייב ובחדשות המלאכים, ויש לנו עוד הרבה עבודה, ובתהליכים של מתחברים לאהבה ופתיחה לזוגיות מופלאה. שבוע מדהים, תעבירו את זה הלאה. ביי.